הטיפ של היום, אם נפגעתם מרשלנות כלשהי של איש מקצוע, כולל רשלנות רפואית, אל תחששו, ישנם הרבה מאוד עורכי דין שמתמחים בנושא ויוכלו לייצג אתכם בתביעה שתאפשר לכם לקבל פיצוי על פי החוק. אנחנו בני אדם, אנשי המקצוע בני אדם, אבל אנשי המקצוע כאשר הם פוגעים בך, גם אם זה לא במזיד, הם צריכים לשלם. הרבה מאוד אנשי מקצוע יש להם ביטוח. מה זה משנה לך מי משלם? אתה תקבל את הכסף מאיש המקצוע שנגזר דינו שהוא צריך לפצות אותך, והוא יקבל את כספו מחברת הביטוח, אם בכלל יש לו ואם היא בכלל תסכים. אז זהו זה. אתם צריכים לדעת את הטיפ. לא לחשוש, לתבוע את מה שמגיע לכם.